בספרים הקדושים מובא, לכל דור ודור יש את העבודה שלו, את התיקון שלו ואת הבירור שלו. אנחנו רואים שאחד התיקונים הגדולים ביותר של הדור שלנו, אולי אפילו הגדול ביותר, זה לברר את העולם הרגשי שלנו. בעולם הרגשי שלנו, דיינו בלב שלנו, יש הרבה רגשות טובים, חיוביים, שזה אור אלוקי, ששמחה, אהבה, רצון לתת, סבלנות, רחמים, כל זה, זה אור אלוקי בתוך הלב. לעומת זה, יש את הרגשות השליליים, שזה היצרה שבתוך הלב שלנו. כעס והקפדה, פחדים וחרדות, עצבויות ודיכאונות, והכללה שלהם. יש הרבה הכללות של שלוש אבות נזיקין של עולם הרגש שלנו. אומר רבנו, מי שסובל בעולם הרגשי שלו, יעבוד מאוד מאוד על הנקודה, לא לבייש ולא לבזות אף אדם. ככל שאדם זוכה לעבוד על הנקודה הזאת, לכבד את הזולת, לדבר בדרך כבוד, להקפיד מאוד מאוד, לא לבייש ולא לבזות את הזולת, אומר רבנו, על ידי זה אדם מרפא את עצמו. זה עדיין יש רפואות, רפואות לעולם הנפש, לעולם הרגש שלנו, זה לכבד את השני. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.